איפה את גרה? מדינת היהודים? מדינת היהודים שלנו. אני נכנס, עוד 18,000 שקל. אמרתי, אני יכולה לארגן מקסימום 13, זה כל המשפחה שנותנים לי פה ושם, על העורכת דין. אבל משכנתה אני משלמת. כמה משלמת? 1,600. אבל את אומרת בתשלומים וכלום האחרת לא מפגעת. שום דבר. לא חזר לי שום תשלום אחד. הוא מתעקש על 18, ואחר כך... רגע, 18,000 זה לא שייך למשכנתה. לא, זה של העורך דין. זה השכר טרחה של העורך דין שפינה אותך בעצם. אז עכשיו הוא אומר, אם את לא זה, אז הוא כתב לי ישר פינוי. אני והילד שלי. יש לך ילד? יש לי שלושה ילדים. יש לך שלושה ילדים? באיזה גילאים? אחד נשואה יש לי, יש לך ילד, ויש ילד בן חמש. יש שני נכדים. שני נכדים כבר יש לך. כן, צריך את הצעירה. שלא ירד. אה? שלא ירד. שמה? אתה לא מוצא חן בעיניך עבודה, תעזוב את המצלמה שלי. אני אומר לך. תעזוב את המצלמה שלי. תוריד אותה. אני לא יוריד שום דבר. תוריד אותה. תעזוב את המצלמה שלי. אתה לא מבין אותי, אה? אתה לא מבין אותי. אתה תעשה את העבודה שלך ואני אעשה את העבודה שלי. תקשיב. אל תיגע בי. תקשיב. אדוני, אל תיגע בי. אבל ידיד, יש פה משהו שהוא... היום יש לי צו פינוי לבית שלי. אני לא רוצה זה מרד. תראה מה זה. הלו. כן, מה אתה רוצה? אנחנו אנשים שעובדים גם נכים. בלי רדם ועובדים בשקט שעוד מחברים גם בנו. למה? אני מזכיר להם מה שלהם את נחה. זהו, נקודה. אנחנו כאן כדי שלא יקחו לי את הבית. זהו. מה נגמר? לא נגמר. נו, באמת שוטרת? יש שוטרת. אין בעיה, הוא לא יכול להזיז אותה. חייב להביא שוטרת. אבל בשביל מה? מה הוא רוצה? סתם הוא מתקדם. דבר עם יורם אתה במחשב. אתה יכול לדבר עם יורם במחשב? מה המפקד שלך? אבל אתה לא יכול עכשיו לבוא בלי לפנות תינוק, ילדים ולזרוק לו את הציוד שלו. איפה תזרוק לו את כל הציוד הזה? לא מתאים. היא גם לא חייבת לבנק כסף. בשביל זה אני לא מדבר לכם, אנחנו נבדוק את הכל. יש צו, תראה לו את הצו. אנחנו נבדוק את הכשירות של הכל. יש קצין שיושב, נבדוק את הכל כמו שצריך, והכל יהיה בסדר. בסדר? אחלה, אבי, השם ישמור אותך. תעבור.
אני אעשה עם אוטו שלי. רוצה לצלם עוד ערי? תחייך, תהיה פה תגן. בוא נגע לי רבול, לא נעלה אתמול. בוא, אתה משארה פה, חבר'ה, צריכים לך לתחנה. אני... חפשה. איפה חיים? מה, מה קרה? שבועיים יש דחייה. יש דחייה שבועיים. יש שבועיים פינוי. יש משהו בכתב? זהו, זה מפקד התחנה עשה. הפינוי לא יעשה ולא ייקחו שום דירה. את הדירה שלי לא ייקחו. שום פעם ינסו לפנות, אבל לא ניתן להם. عيد مانجري من حلس من دور التكيت شتي سيطوك وغانا ستانس تشي كومبيان نحبك جوت عدور جنب باز عطندر بلو لانتان. אתמול, בסביבות 10 בלילה, הודע לנו בעצם שיש צו פינוי למחר בבוקר, ל-8 בבוקר, כאשר הצו הוא בעצם מורה למשטרה לפעול בכוח. היינו בתחושה שחבל על הזמן, הולכים פה לפנות אותנו. אנחנו פחות או יותר הגענו לפה 5 חבר'ה, מה שהספקנו, והגענו להסכם מפקד תחנה שבעצם ימתין, המשטרה תמתין עד שאנחנו נקבל תשובה מבית המשפט. הגעתי לבית המשפט. כן, זה. והיה חסר לי שם, אמרו לי 500 שקל. לא היה לי, אין לי כסף. אני עובד ככה דלפק, כולי דמעות, בוכה, בורא עולם, תציל אותי, תעשה לי נס. לא, אין אף אחד, הם צוחקות. יוצא לי בחוץ, אני מקבלת שיחת טלפון. העורך דין מתקשר אליי, בכבודו ובעצמו. איזה עורך דין? חיים, אבי גיא יורם, מתקשר אליי. אומר לי, יהודית, זה חיים, אבי גיא יורם, עורך דין. אנחנו רוצים שתבואי למשרד שלנו, אנחנו קודם כל קבלי דחייה של חודשיים, ובשביעי לשמיני, מתי שנוח לך, תבואי, אבל הוא אומר לי, נוח לך בשביעי לשמיני, אמרתי לו, כן, תבואי, נסתדר איתך, נפרוס איתך, מה שאת רוצה, תבואי, אנחנו נסתדר. העורך דין שינה את דעתו, כנראה שהוא נוכח לדעת, שאנחנו פה נחושים, למנוע את הפינוי בכל מחיר, ואני חושב שהוא נוכח לדעת שהוא עלה על עץ גבוה מדי לטעמי, ואתה יודע מה? טוב שהוא התעשת, מה שנקרא, בדקה ה-90. עקשנות ואמונה, שאנחנו לא ניתן להם להרוויח לעורכי דין. זה רק האדם בפני עצמו, רק בפני הצדק יקבל. תודה לאל! הייתם איתי, תודה רבה. מי שיצלם אותך? פעמיים! בהצלחה, נכון. מושרת! מושרת מאוד! היום! כאן שלישית ימינה.